כאשר נכנסנו לרצועה, אז גם נכנסים הרבה אש, ואנחנו נכנסנו לתוך בית, כאשר תפסנו אותו, הפכנו אותו להיות מעין מוצב. עכשיו מסביב היו הרבה מאוד כוחות שפועלים. השריון פעל וירה כל הזמן, ובי גם פעל כוח הנדסה, שזה בעצם D9. D9 הוא סוג של שופל עצום, שהוא כלי מרכזי בעבודה שהייתה שם, שהוא גם מוגן מאוד באופן יחסי, והוא גם בעצם יכול לחשוף ולשנות את כל המתווה שטח. הנחה והיה בית שהסתיר, מחסן שמהווה איום, אזור מטעים שמסתיר תצפית, אז D9 עבר שם ובעצם חשף את השטח, גורר חרב עצים, די חשמל, פשוט עושה עבודה מפלצת ענקית. במידה והיה צריך לחשוף אזור שחשבו שיהיה בו מנהרות או דבר כזה, D9 בעצם חשף את האזור. D9 עצמו גם התפקיד שלו היה כן, להפיל בתים מסביב. כאשר למיטב, לפחות הוראות שקיבלנו, שכל בית שאנחנו כתוך חיילי חיר נמצאים בו, כשאנחנו עוזבים אותו, אז D9 מפיל אותו. מתוך זה שהבית נחשב כאיום, כדי לוודא שאין בתים, שכל בית שהיינו בו, שאנחנו עוזבים, לוודא שאין שם יותר איום, וכבר אין שם שום דבר בעצם. אני לא יודע כמה בתים היו, כשיצאנו מהרצועה, רוב השכונה שהייתי בה הייתה הרוסה.